שלום, ברוכים הבאים לפינה שלנו. מה? קובי, יפתח לך את הראש. ספיישל חרדים. בפינה הזאת אנחנו נדבר על עוד שני אביזרים שבעזרתם נפתח להם את הראש, רק שהפעם זה יהיה באביזרים של דתיים. האביזר הראשון הוא כוס נטילת ידיים. עם כוס נטילת הידיים יש שני שיטות. שיטה ראשונה היא תלויה באיך הכוס נראה. יש שני סוגים של כוסות נטילת ידיים. סוג ראשון עם שתי ידיות בשני הצדדים. סוג שני עם שתי ידיות פלוס ידית אחת באמצע. עם הכוס עם שתי ידיות יש שיטה מאוד מאוד פשוטה. מחזיקים עם שתי ידיים, מחזיקים את שתי לוקחים את כוס נטילת הידיים, מחזיקים אותם משני הידיות שלה בצדדים, מחזיקים בחוזקה, ממש חזק, ככה שאתה יכול להבטיח שגם אחרי המכה היא לא תיפול לך מהידיים, ואז תוכל לתת עוד מכה. אוקיי, אחרי שתפסתם בחוזקה, בשתי הידיות, אתם לוקחים את הידיים אחורה וגבוה בשביל לצבור תנופה. אחרי שאתם צברתם מספיק תנופה, כל מה שאתם עושים, אתם פשוט נותנים מכה הכי חזקה שאתם יכולים על ראש הקורבן. עכשיו, כמו בפרק הקודם, כל גולגולת היא שונה. עכשיו, לא בטוח אם הראש ייפתח בעזרת 2 מכות, 3 מכות או פחות. לכן, לא לדבור אותנו אם הראש לא נפתח בעזרת 2 מכות. אביזר שני, סוכריות. בשביל להשתמש באביזר זה, אנחנו צריכים סוגים ספציפיים של סוכריות. אנחנו יכולים להשתמש עם הסוכריות זכוכית, שאלה הסוכריות הקשות שאי אפשר לאכול אותן. או אם אתם לא יכולים להשיג סוכריות כאלה, אתם יכולים להשתמש בסוכריות טופי. אבל, שימו לב, יש אבל. בשביל להשתמש עם סוכריות הטופי, אתם צריכים להרים בחשאיות מוחלטת, בלי שהקורבן יבחין, מהרצפה, כמה אבנים. חשוב שהאבנים יהיו בגודל של העטיפה. אתם פותחים את העטיפה, בלי שהקורבן ישים לב, ומוצאים את הסוכריה ומכניסים במקומה את האבן. סוקרים בחזרה טוב טוב ומעתקים, כך שאתה תהיה בטוח שהאבן לא תיפול במהלך הזריקה. אחרי שיש בידכם כמה סוכריות כאלה, כל מה שעליכם לעשות, לכוון לראש הקורבן ולזרוק בחוזקה. הערכה שלי של מקצוען כמוני, אני מעריך שאחרי 5 סוכריות, הראש כבר יתפתח. ושוב, כמו שאמרתי, כל גולגולת או שנה, חלקם קשות יותר, חלקם ארכות יותר. לא לדבור אותנו אם אחרי 5 סוכריות הראש לא נפתח. עד כאן הייתה פינתנו להיום. תודה שצפיתם, תנו סאב, לייק, תגובה, להתראות. שלום עליכם מלאכי השלום מלאך עליון, מלך מלאכי המלך.